חדשות ספורט, יום שבת 26 באוגוסט. הישג ענק ואדיר וגדול מחיים לדניאל פרץ, שחתם רשמית בקבוצת ביירן מינכן הגרמנית אתמול. כל הכבוד לשוער האדיר, הענק והגדול מחיים על ההישג הזה שהוא חתם אתמול רשמית בקבוצת ביירן מינכן הגרמנית. הוא עובר אליה ממכבי תל אביב. נאחל המון בהצלחה לשוער הענק והגדול מחיים דניאל פרץ. השבוע צירפה מכבי תל אביב לעמדת השוער דניאל טננבאום. היום מחזור פתיחה ליגת העל, מכבי פתח תקווה מול הפועל ירושלים, נתניה מול בני ריינה, הפועל באר שבע מול חדרה, סכנין מול הפועל תל אביב. מחר במחזור הפתיחה בליגת העל, מכבי תל אביב מול אשדוד, ביום שני ביתר ירושלים הפועל חיפה. נבחרת ההתאמנות האומנותית זכתה במדליית הזהב בקרב רב. נבחרת ההתאמנות האומנותית של ישראל זכתה במדליית הזהב בקרב רב באליפות העולם. באליפות העולם, כל הכבוד לה על ההישג האדיר והעצום הזה והגדול מחיים הזה. מדליית זהב לנבחרת ההתאמנות האומנותית בקרב רב, בקרב רב באליפות העולם. היום בליגה האנגלית במשחק מעניין, בורצמות' הפסידה 0-2 לטוטנהאם, ואתמול במשחק מרכזי בליגה הספרדית סלטה ויגו הפסידה 0-1 לריאל מדריד. אליפות העולם בכדורסל, ארצות הברית ניצחה היום את ניו זילנד 99-72. במשחקים מרכזיים נוספים היום באליפות העולם בכדורסל, ספרד ניצחה את חופת שנב 94-64, סלובניה ניצחה את ונצואלה 185, יוון ניצחה את ירדן 92-71. הכך ספורט, שבוע טוב לכולם, בטחות.